שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון באוגוסט 2016. לפני שאנחנו ממשיכים, יש לי שאלה. מה אתם הייתם אומרים אילו אני הייתי מפסיק את התחזיות היומיות, ובמקום זה עושה תחזיות כל מספר ימים או אפילו כל שבוע? איך אתם הייתם מגיבים לזה? אשמח לשמוע בתגובות לסרטון. אז ככה, היום, יום שני, הירח בסרטן, במשושל היופיטר, יום מאוד רגשי, אבל יום מאוד טוב. יום שיכול לקחת אותנו קדימה, יום שאנחנו יכולים לחתור בו להשגת מטרות ולהצליח. יום עם הרבה מאוד אנרגיה, יום שיכול להיות מלא בהתלהבות. מה הדאונסייד של היום הזה? מה הסכנות? הסכנות הם שאנחנו נהיה מתלהבים מדי, שאנחנו נהיה טייש קופץ בראש, שאנחנו לא נסתכל קדימה לפני שנקפוץ, לא נברור את הסכנות או נבדוק את המים או איך שלא תרצו לקרוא לזה, ונעשה טעויות ונחפז מדי. אז לא ללכת קדימה מהר מדי, רחוק מדי, חזק מדי. כן, לנוע בשיקול דעת קדימה. לשמור על מה שאנחנו אומרים, לשמור על איך שאנחנו מתבטאים. ואז בעצם לאסוף את כל מאגר ההתלהבות הזאת ומאגר האנרגיה שמגיע אלינו היום ולשים אותו בצורה שקולה בפעולה קדימה. אז יש לנו משושל יופיטר שפשוט מביא איתו מצב רוח טוב בבוקר ובצהריים, לאחר מכן מרובה לאורנוס בצהריים ואחר הצהריים, שיכול לעשות אותנו קצת חסרי סבלנות גם כן, אם אנחנו מסתכלים בצדים הפחות טובים, וקצת קופצים בראש כמו שאמרנו, ובלילה משולש למרס, עוד פעם ערב מאוד מאוד אנרגטי. זמן חשוב לתכנן בו את המשך החיים שלנו, השמש במשולש לשבתאי, ומרקורי שנכנס אתמול כבר, לבטולה ועושה את כולנו קפדניים יותר ופרפקציוניסטים, ומסתכלים על הפרטים הקטנים באיך שאנחנו מנווטים את החיים שלנו, במילים שלנו ובמחשבות שלנו, נמצא גם באספקט משולש ומשושל להיג'יה וג'ונו, מה שאומר שזה יום מצוין מבחינת תקשורת במערכות יחסים. אם יש משהו שצריך לדבר עליו, תוציאו את זה החוצה היום. אז זהו, תודה לכם שהקשבתם, וכמובן, קורס הבסיס באסטרולוגיה התפתחותית מתחיל ביום רביעי השבוע, דרך המחשב או הטלפון שלכם, גם אתם יכולים להיות חלק מהכיתה האינטרנטית, ואני מחפש עדיין תלמיד או תלמידה אחד שיצטרף אלינו לקורס. אשמח שזה יהיה אתם. לכל הפרטים, צור איתי קשר דרך השקופית בסיום הסרטון. תודה רבה ולהתראות.